אנחנו נמצאים במשניים פרשת וישב, שנה ראשונה, הלכה י"א, לפות חנוכה. מדליקים בבית הכנסת ומברכים. אך צריך זה המדליק להדליק בביתו גם כן ולברך. והמדליק בליל ראשון בבית הכנסת, שברך שהחיינו גם כן, אם הוא אחסנאי, אינו מברך בביתו שהחיינו. מה שקורה בירך בבית הכנסת. לקיים עלן ספק ברכות להקל. וכן, אם חל ליל ראשון של חנוכה בליל שבת, שמברכים בו שהחיינו. וכבר הדליק בביתו, ברך שהחיינו, ובא להדליק בבית הכנסת, וכל הקהל שהיו בבית הכנסת כדי להתפלל ערבית, כבר הדליקו בביתם, וברכו שהחיינו בביתם, לא יברך שהחיינו בהדלקת בית הכנסת, מפני שכבר הוא וכל הקהל ברכו שהחיינו בביתם. דמספקא לן בדבר זה בספרי הקטן מקבציאל, ולא יפשיט לן, בספק ברכות להקל. עין לרב זרע, הרב זרע אמת, ויביאו הרב מחזיק ברכה. צריך לדעת שההדלקה הזאת שאנחנו נוהגים להדליק בבית הכנסת, זה לא מדין הדגמרא. בגמרא לא כתוב בשום מקום להדליק בבית הכנסת. בגמרא כתוב שנוהגים להדליק על פתח הבית מבחוץ. רק זו תקנה שנתייסד בזמן הריבש, בזמן הרשבץ. הם העידו על המנהג הזה. הריבש זה רבי יצחק בר ששת. אבל זה הגיוני. הוא היה תלמיד של הרב בן ניסים, לפני 600 שנה בערך. הוא היה באלג'יר. בזמנו היה את הגאון התשבץ, רבי שמעון בר צמח, הרב דורן קראו לו, רבי שמעון בר צמח, דורן. דורן, זה התשבץ. הרשבץ והתשבץ זה אותו הדבר. רבי שמעון בן צמח. והוא חיבר ספר וקרא לו התשבץ. התשבץ זה ראשי תיבות תשובות שמעון בן צמח. הבן שלו, רבי שלמה בן שמעון. אז יש שו"ת הרשבש. שאלות ותשובות הרשבש. רבנו שלמה בן שמעון. זה רבנו שלמה, בנו של התשבץ. אז הם העידו על המנהג הזה, הם כתבו על המנהג הזה, מנהג שנהגו להדליק בבית הכנסת. וזה מנהג, במקום של מנהג לא אומרים לספק ברכות להקל. לכן נמשכנו אחרי המנהג הזה להדליק גם בבית הכנסת. אבל אם האדם, יש כאן שני מקרים. המקרה הראשון, בלילה הראשון, כשאדם בירך מבית הכנסת שהחיינו, הוא חוזר אחר כך לבית ורוצה לברך שוב פעם שהחיינו. אם הוא אחסנאי, זאת אומרת שהוא בבית, לא צריך לברך, הוא מתארח, אז הוא לא יברך, לא מברך עוד פעם שהחיינו, זהו, כבר יצאת ידי חובה. אבל אם הוא צריך להוציא ידי חובה את בני הבית, אז הוא יברך. איך? אם הוא בעל הבית. הוא בעל הבית, הוא צריך להוציא את בני הבית שלו, אז הוא יברך שוב פעם שהחיינו. פעמיים שהחיינו? יברך, בבית הכנסת הוא בירך על פרסום הנס של בית הכנסת. בבית הוא צריך להוציא את בני הבית שלו, ידי חובה. הוא בירך, הוא בעצמו אומר, יוצא ידי חובה, מה זה לא? נכון, אבל יש לנו כלל, שבברכות של המצוות, כל ברכות המצוות, אף על פי שיצא, מוציא. אפילו שהוא כבר יצא ידי חובה, אבל הוא מוציא אחרת מידי חובה. אני עשיתי קידוש בליל שבת. אני יכול ללכת ולעשות קידוש למישהו מבוגר שלא יכול לעשות קידוש. אבל אני כבר יצאתי ידי חובה. לא משנה. אני יוציא אותו ידי חובה. גם לגבי, ואני מברך לו את כל הברכות, גם לגבי שהחיינו. אם זה קידוש של יום טוב. והוא אדם מסכן, נמצא לבד בבית, אין מישהו שיעשה לו כלום. אז הוא הולך ומקדש לו. או איזה יש פעמים לעשות שחיינו. לעשות 10 פעמים. כן. הוא הולך לאמא שלו, לסבתא שלו. נכון, אני זוכר. מה מעיד? שאתה. אני זוכר. לא, לא, נאמרים שהחיינו, לא כי. זה עכשיו חלק מברכת המצוות. אם הם יכולים לברך, אז מה טוב. לא, אבל הוא הולך לברך, לסבתא שלו. אם הם לא יכולים לברך, והם מקשיבים לו לברכה, אז הם יוצאים מדי חובה, מדי שומע כעונה. אז הם יוצאים מדי חובה. יוצאים מדי חובה, ודאי. היה עליו השלום הרב משה לוי, הוא
בבני ברק, כשהייתי ילד, אז הייתי מלווה אותו. כל ליל שבת, אחרי תפילת ערבית בבית הכנסת, אז הוא היה הולך לאימא שלו, להגיד לה שבת שלום, ואם הבנתי טוב, כשהייתי ילד, אז הוא גם כן היה עושה קידוש שמה, ואחר כך היה הולך לבית שלו. היה מכבד אותה. אז אפשר לעשות קידוש. הוא יצא שם יד החובה, מוציא אותה יד החובה, וחוזר עוד פעם אחר כך לבית שלו, עושה קידוש. או אנשים שנמצאים בבתי חולים, הם עוברים... קידוש, גם בבית, אם הוא לא יגיד שהחיינו, מוציא אותם יד החובה. נכון. זה נכון. אבל הגמרא אומרת, במסכת סוכה, בדף מ"ו, שחכמים תקנו שבברכת שהחיינו, אז כבר יתקנו את זה על הכוס. העיקר הדין, לא חייבים להגיד את השהחיינו, להצמיד את זה לכוס. זמן, הגמרא אומרת שם, אומרו אפילו בשוק. נזכר כולם שהחיינו אתמול בקידוש. עכשיו אני נמצא בבית הכנסת, לפני תפילת מנחה. היי, שכחתי להגיד כמו שהחיינו. תגיד עכשיו, מה זה קשור עכשיו? אין לי כבר כוס יין. לא משנה. שהחיינו נאמר על עיצומו של יום. על עצם היום. עצם היום, אתה צריך להגיד שהחיינו, תגיד. הגמרא אומרת סידרו כבר להגיד את זה על הכוס, תגיד על הכוס את כל הברכות של הקידוש והשהחיינו. אבל אם הוא לא אמר, הוא לא הפסיד. אז זה נקרא ברכת העדיין, נקרא ברכת המצוות, זה לא נקרא ברכת הנהנים. ברכת הנהנים... זה לא כאילו זמן, זה דבר שהוא כמו פריט שמתחלף משנה ראשונה. לא. עכשיו, אני אכלתי שיהיה אותו ואני לא ברכתי שחיינו, אבל אני לא יכול לברך. כי זה כבר נהיה ברכת, כמו ברכת הנהנים, וברכת הנהנים... אם יצא, הוא לא יכול להוציא אחרים את החובה. אם למשל, אני רוצה עכשיו לברך שהכל נהיה מדברו. ויש פה מישהו שמסופק, ברכתי שהכל או לא ברכתי שהכל. אז אני אומר לו, אני מברך שהכל, ואני מכוון להוציא אותך את החובה. מתכוון לצאת, הוא מתכוון לצאת את החובה, יוצא את החובה בדין של מאה כעונה. גם אם הוא לא מסופק, הוא רוצה עכשיו להתכוון לצאת בברכה שלי. ואני מברך. שהכל נהיה בדברו, אני מוציא אותו ידי חובה. כמו בעם מוציא לחם מן הארץ, בליל שבת. אתה מברך המוציא לחם מן הארץ לבד? לא. לא, למה? כי אבי המשפחה, בעל הבית, הוא מברך, הוא מוציא את כולם ידי חובה. אבל אם האבא כבר היה מברך המוציא לפני כן, ואתה פתאום הגיע, האדון הגיע, עכשיו הוא רוצה לברך המוציא לחם מן הארץ. האבא לא יכול להגיד, טוב, תהיה בשקט רגע, אני מברך, כמובן להוציא אותך ידי חובה. איך תוציא אותו ידי חובה? אתה כבר רצת. תגיד, אבל איך בקידוש אתה יכול? קידוש זה ברכת המצוות. במצווה, אפילו שכבר יצא, מוציא ידי חובה. אבל בברכת הנהני, המוציא לחם מארץ, מזונות, שהכל, אם אני עדיין לא יצאתי ידי חובה, ועכשיו אני יוצא ידי חובה, אני יכול להוציא אותך. אבל אם אני כבר יצאתי, כבר ברכתי, אני לא יכול לברך לך. מה תגיד? גפן, בואי פרי הגפן, זה נהנין, ברכת הנהנין. איך אני מוציא אותך ידי החובה בקידוש? אחר פיכם, כיוון שקידוש תקנו על יין, אז היין עכשיו, ברכת בורא פרי הגפן, נהפך לברכת המצוות. כמו שברכת הקידוש היא ברכת המצוות, כך גם בורא פרי הגפן נקרא ברכת המצוות. אז כמו שאני מוציא אותך ידי החובה בזה, אני מוציא אותך ידי החובה בזה. כבר נהיה עסקת חבילה. אבל ברכת המוציא לחם מן הארץ, זה רק ברכת נהנים. לכן, לא מוציא אותך ידי חובה, אם אני כבר יצאתי. זה היום מה שחיינו, זה היום אחרי. אז? זה יום מצוי של היום מה שחיינו, המשכת להגיד את הפרים. ביום טוב. לא, המשכת להגיד שחיינו על איזה אותו יום. על איזה פרים, הוא כבר אחד? זהו, הפסיד. אבל מה תגיד, עוד פעם שחיינו, כבר אחרי, זה לא פעם ראשונה שלך. לא. לא אוכל אותו עובד, זה פרי חדש. פרי חדש שלא אכלת. הפעם הראשונה שאתה אוכל, מברך שהחיינו. אם כבר אכלת אותו ולא ברכת שהחיינו, ואחר כך נזכרת, זהו, על מה שהחיינו? אמר שהמצוות, אבל ברכת שהחיינו, זה ברכות השבח. אני משבח את הקדוש ברוך הוא שהחיינו. השאלה היא למה היא שייכת, לפרי חדש, לפרי, שזה ברכת הנהנים, או... שזה הולך על יום טוב, שזה מצווה. זה לגבי המקרה הראשון. גם יש את ההבדל בין ברכת המצוות וברכת
כי בברכת המצוות, אני ערב לך. גם אם אתה לא קיימת את המצווה, כל ישראל ערבים זה לזה. וכשלו איש באחיו, איש בעוון אחיו. אני ערב לו. אז אני צריך להוציא אותו ידי חובה. אולי זה ידי חובה, אני יכול להוציא אותו. כולנו ערבים זה לזה. אבל בברכת הנהנים, אני ערב לו שיוכל, שלא יוכל. שיצאו. או, אתה רוצה לאכול, מי שאומר לך לאכול דווקא את זה, תאכל דברים שלא צריך לברך עליהם מזונות. שאני עדיין לא יצאתי. אם אני חייב, אני יכול להוציא אותך. אבל אם אני כבר יצאתי, אני לא יכול להוציא אותך את החובה. בברכת הנהנים. במצוות, אפשר. אנשים מסתובבים בבתי חולים, עושים קידוש לחולים. אבל הוא כבר יצא את החובה, עשה קידוש לזה. כן, עושה 30 על רגע. לא משנה, ברכת המצוות. זה לא ברכה לבטלה. הפוך, זה מצווה. אם הם יוצאים את החובה בקידוש והם אוכלים אחר כך, צריך שיהיה קידוש במקום סעודה. אם החולה לא אוכל אחר כך, אז זה סתם ברכה לבטלה. לא אתה עושה קידוש. אתה יצאת את החובה בקידוש. אתה לא צריך לעשות קידוש. כל מה שאתה עושה קידוש, רק בשביל שהוא יאכל. כדי שהוא לא יאכל לפני קידוש. מה, לא כדי שהוא ישמע קידוש? אז מה אתה קידוש? הרי הוא לא יוצא את החובה בקידוש הזה. הוא לא אוכל מיד. אין קידוש אלא במקום סעודה. קראת לשבת עונג במקום קריאה, שם יהיה עונג. הייתי עובר שם לאחד, הוא התחיל להביא את זה. זה לא טוב שום קדוש שקבע. הוא קדש פה, הוא מלא, הוא קורא לי 30. זה סמוך למוחפים. מה נוסעים? ואין לך נוקיה שמדליק לכמה חולים, כל מיני חולים. יכול, גם. כמו שאמרנו מקודם. גם לא, מה נוקיה יכול להדליק? כי נרוא, זה מצווה. זה ברכת המצוות. מה יהיה? הפרשה שלנו כתוב יוסף איננו ושמעון איננו, אבל שמעון ישנו, לא איננו. מדברי רבי נשחי כאן, משמע שכל הבעיה בליל ראשון של חנוכה, מי שהדליק בבית, ואחר כך הוא בא ביום שישי, הוא בא לבית הכנסת להתפלל. ובבית הכנסת מדליקים את החנוכיה. מי שהדליק את החנוכיה, יברך שהחיינו או לא יברך שהחיינו? איך תברך שהחיינו? וברכת בבית. שהחיינו. אז רבי נשמע אומר, נספק, אל תברך. אם הוא לבד. לבד לא מברכים. בחסרה. רק כמו שנה שמורה כותב, סומכים על זה שאחר כך יבואו עוד. זהו, בא ביום שישי לפני התפילה. משנה ברורה אומר, סומכים על זה שאחר כך יבואו, הרי בן כך. לא, לא על שהחיינו, זה בן סתם על הברכה עצמה. מה, יש על מה לסמוך? או שלא יברך לפני? יש על מה שיסמוך. עדיף שיהיה שם עשרה. אבל... אין עשרה, מה? מדברי הבן ישחי משמע ששעשה ניסים, אפשר לברך. אבל דעת הרב עובדיה, שלא לברך גם שעשה ניסים. לברך להדליק נר חנוכה. לברך להדליק נר חנוכה. אני מקווה שהוא כותב את זה פה. בוא נהיה שולחה. התפלף. כן. הרב עובדיה אומר ככה. משמע, מדברי הבן ישחי, שברכת שעשה ניסים, חוזר ומברך. ותנא דמסייע לחלק בין ברכת שעשה ניסים לברכת שהחיינו, זה המהר"א מרוטנבורג. וכן דעת הגאון מהר"י מולכו בתשובה, תשובה בברכי יוסף. אבל מכל מקום, מדברי המאירי, מוכח שברכת שעשה ניסים שווה לברכת שהחיינו, ואם כן, אין צריך לברך גם שעשה ניסים, כי ספק ברכות להקל. אז לפי דברי הרב עובדיה,
ביום שישי, אם אדם מבוגר שכבר הדליק בבית, בא להדליק בבית הכנסת, מברך בבית הכנסת להדליק נר חנוכה בלבד. לא מברך שעשה ניסים. לא מבעיה, זה פשוט שברכת שהחיינו לא מברך, זה פשיטה. לא צריך להגיד. אבל אפילו שעשה ניסים, לא לברך. אין זה ברור מזו. האמת שגם אם זה... גם אם זה, נכון, גם אם זה אחד שהוא במצווה, יצא את החובה ואת הקשר אבא שלו. מה פתאום שיברך? הוא יצא את החובה. תשע וחצי, אמר. מה נגיד לו? במצווה, הוא שמר את המגפות לאבא שלו, יצא את החובה. לא יבוא. למה שבא? להדליק, כי ברך להדליק בלבד. פה מה עושים? מה? פה לא יודע, מתי הם מדליקים השיר? רק להדליק? שישית החנוכיה. ברוך מגיע מוקדם בדרך כלל. לא, זה... בוא, הבניין מדליק לבד. למה? לא, אתה לא מדליק, לא? בוא מדליק את זה לבד. לא, זה לא. שלום, מה נכנס? ברוך הבא. מושקטה. אה, תזדרו. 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 בוא צדים פה. זה זכות שלנו. תודה. תודה. לכן לא יברך שעשה ניסים. מה אתה אומר ברוך? מה עושים פה? מה? זה הגד התורן, הוא מדליק לבד. מדליק לבד. מה זה מדליק לבד? לבד. לפני שאנשים באים. כן. עכשיו מגיע מגיע עוד בערבית. מברך? לא יודע איך הוא ברך. איפה שעושים סרוך זה עוד איכשהו. בליל שבת, כשמניחים את החנוכיה, אז מרץ בשולחן הברות קודם, צריך להיזהר מי שמניח את החנוכיה בלי זכוכית, בלי אקווריום שמגן עליה, אז צריך להיזהר לא לשים אותה ליד הדלת, במקום שעוברים ושביב, אתה תפתח את הדלת, אתה ייכנס רוח, תגרום לזה שהיא תכבה. אחר כך עליו בראשו לשים אותה במקום שלא יגרום לתזוזות של כיבוי, שלא תכבה. מה? לא יראו אותה מהרחוב. שים אותה בחלון. לא צריך ברחוב. החלון לא בעשרת פעמים. שים בחלון, מה? גבוה בעשרת פעמים. לא משנה, אז מה? המצווה היא פחות. כשאתה יכול לשים בדלת. אבל אם אין לך... לא לשים בדלת. כי אין לך ברירה, מה אתה עושה? תגרום כיבוי בשבת. אז מה האידיאלי? אז תשים בחלון, אני אומר, עוד פעם. שלא יהיה גבוה מ-20 טפחים. הם מ-20 אמר. אבל לכתחילה, אנחנו אומרים. לכתחילה שיהיה פחות מעשרות פעמים. כשאפשר, אבל כשאי אפשר, אין ברירה, מה נעשה? מתי כן יהיה אפשר? כל יום, אין בעיה שתעבור ליד החנוכיה, תעבור ותחזור. אין בעיה לפתוח את הדלת. אתה מדבר ביום שישי? מדבר על ליל שבת. אה. על ההדלקה של יום שישי, של הדלקים. אם יש מכסה, אמרתי, אם יש מכסה, מה טוב. אם אין מכסה, לא עלול להתחבות. אז צריך להיזהר. יש כאלה פסקים החמירו עד כדי כך שלא לעבור אפילו לידם. למה? הם אומרים שאתה גורם להם שיבערו יותר. לפעמים הם זזים, לפעמים אני לא יודע מה זה עושה להם. טוב, זה חומרה אמנם, אבל זה שולחן ערוך. להיזהר בליל שבת עם החנוכיה זה שולחן ערוך. מה יהיה אדם? רגע, יכול לצאת מהראשון בליל שבת. כן. קורה שתי שבתות חנוכה, ראשון ויהיה, השם השנייה מקץ. מה יהיה, אתם יודעים שבשמואל הנביא בירושלים, אשכנזים יש להם שם, מדליקים נרות חנוכה, יש כאלה מדליקים נרות חנוכה עם חנוכיות מכסף, יש כאלה עם חנוכיות זהב,
יש כאלה מהדרים מן המהדרים, מהדרים הרבה. ליל שבת אחד, הם הדליקו, ומניחים את זה על פתח החצר, מניחים את זה על הגדר של האבן. ליל שבת, אין מה לעשות, מוקצה. באו הערבים בלילה, אספו את כל החנוכיות. זהב, וכסף, ונחושת, ותחלת, והגלן, ותולעת שלי, הכל לקחו. מה יהיה אדם שבליל שבת, הוא רוצה להניח את הנר חנוכה, טוב, שם את החנוכיה, אבל הוא מפחד על זה. יש ילדים קטנים, או נכדים, שבאים, מסתובבים, עוברים ושבים. והוא רוצה לטלטל את החנוכיה, אחרי שהיא תכבה. כשהיא דולקת, לא תיגע בו יד. כי סכול יסכל, שבת. השאלה היא, מה הוא יעשה? הוא רוצה לטלטל את הנרות חנוכה. האם מותר לטלטל את החנוכיה? הוא שם אותם, נגיד, ליד הדלת. אז טוב, אז תגיד, שעה, שעה וחצי, אפשר להיזהר, כשפותחים להיזהר. אבל מה, כל השבת תהיה מונחת שם, יש לו אורחים, עוברים ושבים, הבית שלו כמו רשות הרבים. מה הוא יעשה? הוא יכול לבעוט אותה עם הרגל? לבעוט אותה? ומה יישאר מהזה? אחר כך אשתו תיועט בו. כל המים והשמן נשפך לה על המצפה. זה... לא, לבעוט על המקום שהוא הולך לעשות אותה או משהו. אז זה אחר כך שלא יועטו בו. מה יעשה? אבל אם יש לו שכל, בן אדם יצא לשים חנוכיה של 17,000 שקל בחוץ, בואו נורמלי או מה? ערבים לא צריכים 17,000 שקל בשביל לגנוב, גם שקל הם יגנבו. בסדר, אבל אדם שיודע שיש גנבים ויש ערבים במיוחד בירושלים, לא לשים דבר כזה שם. טוב, מה שהיה, היה. אנחנו באים לדון מכאן ולאבא, מכאן ואילך. מה יעשה? נצא אותו למיץ, זה לא ימיץ. אז מה הבעיה? יש לי מגש עם כיכר לחם בפנים ויחליף לי את זה. טוב, אתה אומר טוב. יש לנו כלל. כל דבר שהיה מוקצה בבין השמשות, בין השמשות הכוונה היא ספק יום, ספק לילה. יום שישי, מהשקיעה ואילך, זה ספק יום, ספק לילה. אסור לעשות דברים שהם חילול שבת, כי זה ספק יום, ספק לילה. אתה לא יכול עכשיו לטלטל מוקצה, אתה לא יכול עכשיו להדליק אש, אולי זה לילה, אולי זה שבת, או אולי זה יום, לא יודעים. ספק יום, ספק לילה, זה נקרא בלשון המשנה, ספק חשיכה, ספק אינה חשיכה. זה בין השמשות. לא עושים כלום בבין השמשות, כל דבר שבחילול שבת, אסור. הוא יכול לעשות תנאי, לא? או, אז רגע. אז יש לנו כלל, שכל דבר שהוא מוקצה בזמן הזה של בין השמשות, של הזמן הזה שהוא ספק שבת, ספק יום שישי, אז הוא מוקצה לכל השבת. כל השבת אסור לגוע בזה. למה? אם אתה סילקת דעתך מהדבר הזה שלא להשתמש בו ברבע השעה הזאת, שהיא ספק יום, ספק לילה, אז בן אדם מקצה דעתו עכשיו לכל השבת. אז אם הנרות האלו הם מוקצה, בבין השמשות הם מוקצה. אם הם מוקצה בזמן הזה של בין השמשות, כי הרי אתה לא יכול לטלטל את הנרות בזמן שהם דולקים. יש שם אש דולקת. האש זה מוקצה, בין אם תרצה בין אם לא תרצה. אסור לך לגוע באש בשבת. גם אם זה לא מוקצה, אסור לי. אם זה לא מוקצה, אז אין מה, אז אני יכול לטלטל, אז זה לא מוקצה. אין לך יכול לטלטל, כל נגיעה, כל זוזה, אתה מגביר את ה... מה הבעיה? לא, אני אעשה בעדינות, בלי שאני... גם מה שאתה עושה בעדינות, אין לך שאלה. לא נגביר. אני מרים עכשיו את החנוכיה הזאת, לא יקרה כלום. אני לא מגביר את הלהבת, את השלהבת. אלא אם כן אתה... אם אני עושה בעדינות, היא לא תגרור, לא יגרום לתוספת. אז מה אני עושה בשביל... אבל זה מוקצה. אש זה מוקצה. אז אם זה מוקצה, כל דבר שהוא מוקצה מבין השמשות, אז הוא מוקצה לכל היום, לכל השבת. אז מה אני אעשה עם החנוכיה? כותב מרן, שולחן ערוך, בסימן רש עין תת, זה נכון שהנר, כשהוא דולק, הוא מוקצה. אבל מתי אני אומר שאם זה מוקצה בין השמשות, אז זה נהיה מוקצה עכשיו לכל השבת, זה כשזה לא בידי הדבר. כשאני מסלק את דעתי לכל השבת. אבל אם אני יודע, עוד שעה זה יכבה, ואני עושה את תנאי, אני אומר, כשזה יכבה, אני רוצה לטלטל את זה. אז באופן כזה, יהיה מותר לך לטלטל אחרי שזה יכבה. כי אני לא סילקתי דעתי לכל השבת. אני יודע שזה עוד שעה, שעתיים, הנרות יכבו, ואז יהיה מותר לי לטלטל. לכן מי שיש לו מציאות כזאת אצלו, שהוא מדליק במקום שרגיש, והוא רוצה להוציא את החנוכיה אחרי שהנרות יכבו, אז הוא יעשה תנאי. ביום שישי, לא צריך להגיד בפה, אפילו במוח, יחשוב בליבו, אחרי שהנרות יכבו, אני רוצה להוציא את זה.
ואז אתה לא צריך לשים שם לא כיכר ולא תינוק ולא כלום. לקח את הנרות ומוציא אותם. זה היתרון גם בנרות שבת, בנרות שבת זה עושים. גם מרן, בסימן רש"ע, כותב את זה לגבי נרות שבת. כמי נרות שבת, אנחנו לומדים גם בנרות חנוכה. אין הבדל. עכשיו בבית מלון הם עושים לך מין מקום כזה גדול, שכולם יורדים למטה מדליקים. אתה בא אחר כך בבוקר, אתה לא מוצא את המקום הזה. מה, זה נרות שבת? כן, אז אני שאלתי פעם מישהו משגיח, איך הם מרימים את כל הפעמותים האלה בשבת? אנחנו עושים תנאי. זה גוי של שבת, נו. אנחנו עושים תנאי, מותר. כן, אם עושים תנאי, מותר. רק את זה הם עושים בבית מלון. טוב. זה היה יותר רבעיים. מה, עושים יותר רבעיים? ויהי מקץ.